היום אני עם דודים שלי בתערוכת לגו בחי פארק. אני אקח אתכם לראות הנמר שלגים. בואו תראו את הדוב האחרון שעשוי מ80,000 קוביות. אני אקח אתכם לראות הנמר הסיבירי. זה גם מטורף. לא, יש לך נוצצים, בואו איתי. בואו תראו את החיה הכי גדולה בטבע. אתם יודעים איזה גרפיטי? לא יודעים? בואו אני אגיד. לא יודעים איזה גרפיטי? אפשר לכתוב על הקיר את השם שלכם עם הלגו. אני אקח אתכם ללונה פארק הכי מטורף בארץ. בצמוד לתערוכת לגו תמצאו מתקנים חבל על הזמן. עכשיו זמן לנשנש. הרגשתי את אבא שלי בגלידות ובמיגן. אל תשכחו להגיד, וואו, איזה טעים. חשוב לשתות מים. אנחנו בתרלן, אנחנו נתמיד נרשת כמה זמן. סוף סוף! סוף סוף! מקווה שנהנתם בוולוג. ניפגש בפעם הבאה, תמשיכו לעקוב.